ללא בר רפאלי ואפקטים מיוחדים, הצליחה קבוצת פעילי השכונות הלא נחמדים להפיק גם היא אירוע חנוכה. בניגוד לאירועי המיינסטרים, כאן לא נאלצו ההורים להיפרד ממאות שקלים עבור כרטיס הכניסה. הגעתם לגן התקווה, ויש היום את הפסטיבל האלטרנטיבי שיזמנו אותו אני והחברים שלי הלא נחמדים. עד היום היו לנו המון בעיות, עד היום. התקווה, הגלה הסתבך בדרך, הוא הגיע. החשמל, רון חולדאי שלח את הבריונים שלו לנתק לנו את החשמל, אבל הסתדרנו. אז נכון, אין כאן פיות או נסיכות, אך את תפקידן מילאו גיבורות המאבק החברתי בשכונות שהצליחו לשמח את קהל הילדים וההורים. אין לנו כסף לקחת את הילדים שלנו לבימה או לבנייני האומה, אין לנו את הכספים האלה. אם היה לנו, היינו לוקחים את הילדים. אז הבאנו אותם לכאן, כי אין לנו ברירה אחרת. אנחנו חושבים שהילדים שלנו ייהנו ויבלו בחופש. הרי הילדים שלנו, כל תקופת החופש של חנוכה, לא עשו שום דבר, היו רק בבית. זה היום הראשון שאני הוצאתי את הבן שלי לנו. הנה, מסתבר שהלא נחמדים הם דווקא מאוד נחמדים. עד כאן סדר חברתי להפעם, נתראה בתוכנית הבאה.